ניתוח שבועי, בואו נתחיל. אז בואו נתחיל רגע מבחינת חדשות, מה היה לנו? בואו נזכר מה היה לנו שבוע שעבר, מה-8 ליוני עד ה-12 ליוני, זה היום הולדת שלי גם. בואו נראה פה, שני לא היה לנו כלום, שלישי כלום, רביעי היה לנו CPI, חמישי היה לנו PPI ושישי היה לנו GBP, אוקיי? שזה לפאונד, אבל זה גם אפשר להסתכל על זה. טוב, בואו נתחיל עם הרעיון הכולל שהתחיל לי שבוע שעבר, אוקיי? כמו שאתם רואים, התחלנו את השבוע פה Monday, אוקיי? כמו שאתם רואים, יום שבת אני שלחתי את התחזית שלי, השבועית, ואמרתי רגע, סליחה, זה היה כאן. זה Monday ה-8 ליוני, אוקיי? אז כמו שאתם רואים, אתם יכולים להסתכל בדיסקורד שאני שלחתי את התחזית, שאנחנו כאן שברנו ללמעלה. בכללי אנחנו רוצים להגיע לגבוה הזה, כי הוא חלש, אבל בדרך אנחנו נקבל פולבק, בגלל ששברנו בצורה חזקה עם הרבה ווליום, אוקיי? חזרה לריינג', אני קורא לזה. כמו שאתם רואים, זה הקו שבירה, וכמו שאנחנו יודעים, אנחנו אוהבים להגיע לקו שבירה, ומשם להמשיך. אוקיי? אז כמו שאתם רואים, התחלנו פה יום שני, קיבלתי פה סוויפ, שהיה לנו פה את שלושת הסימנים ל-retracement, שזה אומר 3 סימנים שאני מחכה כל פעם, כדי לראות פולבק, כדי לראות חזרה לריינג', אוקיי? וככה אפשר להתחיל להכין תוכנית עסקה, אוקיי? אז כמו שאתם רואים, Monday בשעה באמת 12, אז רק שנייה, כמו שאתם רואים, יכלתם לקחת מכאן עסקה כלפי מטה, שזה אומר על היורו ועל הפאונד לונגים, אוקיי? כי אנחנו יודעים שאנחנו בקורולציה הפוכה, אבל זה כאילו הרעיון, אני רוצה להראות לכם ולהסביר את הרעיון. אנחנו יודעים שאנחנו הולכים לעשות לזה ריבלנס, אוקיי? שאנחנו הולכים לחזור לכאן, אז אפשר לקחת שורטים לאותו כיוון, אוקיי? איך לוקחים שורטים לאותו כיוון? עם אישור, עם האנטרי מודל שלנו, של הסוויפ סטאפ, אוקיי? אז כמו שאתם רואים, מכאן יכלתם לקחת את העסקה. אחרי זה ירדנו, התחלנו לשבור ללמטה, קיבלנו פה פולבק, פה זה, קיבלנו פה, נפתח לנו גאפ, ישר מילאנו אותו, והמשכנו לרדת לכיוון מטה, לכיוון הטארגט. לפי דעתי פה כבר אני קיבלתי טייק פרופיט. כמו שאתם יודעים, DXY ויורו לא תמיד בדיוק בקורולציית C, אוקיי? אחרי זה, כמו שאתם רואים, התחלנו להתכנס כאן סוג של, אוקיי? כמו אם אני אעשה זום רק על האזור הזה, זה נראה כמו התכנסות, אנחנו פשוט זזים לצד, אוקיי? רק לאחר מכן קיבלנו פה סוויפ למבנה החיצוני, ומכאן גם היה מודל כניסה מכאן שקיבל טייק פרופיט תוך כמה? 1, 2, 3 שעות, אוקיי? ואז פה יום שישי התכנסנו, לא זזנו יותר מדי. אז פוטנציאלית יכלתם לקחת 2 עסקאות, אני לקחתי 1, אוקיי? לפי דעתי גם היה פה חדשות ביום חמישי, משהו עם טראמפ, הוא דיבר על איראן. אפשר לבדוק את זה אחר כך, אתם מוזמנים גם לבדוק את זה. אז בואו נמשיך. אז הבנו את ה-DXY, עכשיו נבין מה היה ביורו, אוקיי? נתחיל שוב עם היומי. כמו שאתם רואים ביומי, אנחנו, הנה ה-8 ליוני, כמו שאתם רואים, ביומי אנחנו מקבלים מכאן סוויפ למבנה כלשהו פה, ואז כמו שאתם רואים ב4 שעתי יש לנו פה fair value gap, אוקיי? אפשר לראות את זה יותר טוב ב4 שעתי ששברנו
אוקיי, שברנו. ועכשיו אם אנחנו כאן, אנחנו רוצים לחזור למעלה, לעשות ריבלנס לריינג', אוקיי? לחזור לקו שבירה. אוקיי? אז גם יש לנו fair value gap 4 שעתי, גם יש שם fair value gap שעתי, כפי שניתן לראות פה. וקיבלנו פה את האישור שלי שזה דאבל סוויפ, אוקיי? דאבל קונפירמיישן, שאני מסביר קצת יותר טוב על זה בקורס, אבל אתם יכולים להבין. קיבלנו פה גם את האישור שלי, ואני נכנסתי פה, אפילו עשיתי ניתוח לעסקה הזאת, אני נכנסתי פה בשעה 12, אוקיי? הטייק פרופיט שלי היה קו שבירה, אוקיי? כי שוב אמרנו, אנחנו רוצים לחזור לתוך הריינג', וכאן אנחנו כבר לא יודעים מה יקרה, אז טייק פרופיט בקו שבירה, אוקיי? אז לקחתי פה את העסקה, כיסיתי את ה-fair value gap השעתי ועוד קצת מרווח שיהיה לי. נכנסתי לעסקה וזהו, הלכתי לעשות מה שאני רוצה. כמו שאתם רואים פה ב-3 בבוקר גם היה לנו פוטנציאל לעסקה, אבל 3 בבוקר נער. ובסוף בשעה 4 ביום שלישי קיבלתי טייק פרופיט, אוקיי? עכשיו כשקיבלתי טייק פרופיט אני אמרתי לעצמי, אבל אני כאילו עשיתי את שלי לשבוע, אין לי למה לנסות לקחת עסקאות סתם, אוקיי? זה למה אני גם לא לקחתי פה את העסקה הזאת ביום חמישי, אבל אני אתחיל לשים לב יותר טוב לדברים כאלה, שאחרי שאני לוקח עסקה טובה אני סוג של מתעצל, אוקיי? וכמו שאתם רואים, פה ביורו הנמוך הזה לא עשה סוויפ לנמוך הזה, אוקיי? אבל ב-DXY כן קיבלנו סוויפ. לפי התוכנית מסחר שלי אפשר לקחת את העסקה הזאת, וכמו שאתם רואים על ה-30 דקות קיבלנו אחלה של אישור. נגיד היינו שמים סטופ לוס 30 פיפס כמו שאתם רואים, טייק פרופיט כאן 1 ל-1.84, אוקיי? טייק פרופיט בגבוה החלש שהוא לא הצליח לשבור למטה, אוקיי? סתם סימנתי את זה. יום שישי כמו שאתם רואים באמת זזנו פשוט לצד. אני לא כל כך אוהב לקחת עסקאות פה, אלא אם כן זה ממבנה חיצוני, אוקיי? השבוע יותר התפקסתי על יורו, אבל בואו רגע נסתכל על הפאונד. מה היה לנו בפאונד? אותו רעיון, כמו שאתם יודעים, פשוט מבנה שונה. פה אנחנו גם שברנו ללמטה, וגם פה היה לנו שבירה ללמטה, וגם פה היה לנו שבירה ללמטה, אז איזנו פשוט את כל השבירות. כמו שאתם רואים גם כאן קיבלנו סוויפ ב-12, אני העדפתי לקחת את היורו, וקיבלנו טייק פרופיט תוך 3 שעות, אוקיי? זה פוטנציאל ראשון לעסקה. אחרי זה המשכנו, עלינו למעלה, כאן התחלנו קצת לעשות שטויות, לסוג של להתכנס פה, קיבלנו פה סוויפ והתחלנו לרדת, אוקיי? אחרי שהתחלנו לרדת, לא הצלחנו לשבור את הנמוך הזה, מה זה אומר? שהגבוה הזה חלש, אוקיי? כמו שאתם רואים קיבלנו גם כאן סוויפ, וזה ביום חמישי עם הסוויפ של ה-DXY, אז כן יכלתם לקחת פה לונג. אני לא הייתי לוקח את זה, אבל כן יכלתם לקחת לונג, אוקיי? אתם צריכים לקחת עסקאות שהן עם אחוזי הצלחה גבוהים לתוכנית שלכם, אוקיי? אני לא יכול להגיד לכם מה לקחת, מה לא לקחת. היה פה פוטנציאל, אבל אני לא הייתי לוקח את זה, אוקיי? זה בא עם ניסיון וכולי. פה קיבלנו סוויפ והתחלנו להתכנס יום שישי, אוקיי? שימו לב, אני רוצה קצת להראות לכם משהו שאני התחלתי לעבוד עליו. כמו שאתם רואים, אני אוסף עכשיו מידע על הדקס, אוקיי? לפי דעתי הוא זז מושלם, כמו שאתם רואים יום שני, היה לנו פה עסקה גם. יום רביעי אני חזיתי את זה, לא לקחתי את זה כי זה היה בשעה 5:30, יום לפני אני ראיתי את זה. אבל כן, מעניין מאוד מה יכול לקרות פה ואיך אני אכניס את זה לתוכנית מסחר שלי. בואו רגע נסתכל. סבבה.
אוקיי, בסדר, בסדר. אז עכשיו שדיברנו קצת על מה היה בשבוע מסחר, אני אעבור לתחזיות, אבל את התחזיות אני ישיר לקהילה. אני כן אעלה את התחזית. לדיסקורד החינמי, אבל את הסטאפים שאני הולך לראות, ואיזה סטאפים בדיוק אני רוצה לראות, ואיך להיכנס לעסקאות האלה, זה יהיה כבר בקהילה הפרטית. אוקיי, אז שימו לב, קורס חינמי ודיסקורד חינמי, הכל בחינם בתיאור פה למטה, ממליץ לכם להיכנס. אני גם אעלה לכם תחזית מה אני מצפה לראות שבוע הבא בדיסקורד החינמי, ואני אראה אתכם שם כבר.